הייתה לך סיבה. כתבה ריקי זקן. אם נתקעת, התרחקת, לאף אחד לא התקרבת. הייתה לך סיבה. ואם כעסת והלכת, אם את השקט הפרעת. הייתה לך סיבה. הייתה סיבה לרעש, הרעש לא מגיע סתם כך. ואם לא הקשבת, ברחת וחיפשת. הייתה לך סיבה. אם הציית, אם לא רצית, אם הרגשת חולם, קצת שונה מכולם. הייתה לך סיבה. ביקשת קרבה, ביקשת אהבה. מי שהבין את זה וחיכה לך הוא חבר שלך. אשר בשקט קרב ובא. מבין כי הייתה לך סיבה.